סבא, אז איך פגשת את אמא שלך אחרי המלחמה? זה סיפור מעניין, ואני אספר לך. בשנת 45 אני הייתי במחנה עקורים על יד מינכן, ושם בחורה באה מפולניה וסיפרה שראתה, פגשה את האמא שלי בעיר לודז'. אז אני החלטתי על המקום שאולי אני אסע ואני אחפש אותה בלודז'. התלבטתי איך אני אמצא אותה, זו עיר גדולה וזה, לא ידעתי מה לעשות. אז מצאתי שהיה איתי יחד איזה חבר שהוא רצה לנסוע לחפש את האח שלו, שהוא גם שמע שהוא בלודז'. הגיעו הרבה יהודים מכל מיני מקומות ללודז', לודז' עיר גדולה. ותכננתי איך להגיע וזה, התחלתי לשאול וזה. הייתי צריך לנסוע לגבול צ'כיה ולמצוא רכבת שנוסעת לפולניה. אז נסעתי לאיזו עיר שקוראים לה רגנסבורג, שזה קרוב לגבול הצ'כי, והייתה שם קבוצת פועלנים שחזרו לפולניה, פועלים הם עבדו בגרמניה וחזרו לפולניה. אז אני והחבר שלי עלינו לרכבת הזאת, התחלנו לנסוע לכיוון פולניה, דרך צ'כיה, ונסענו כמה שעות טובות עד שהגענו לגבול צ'כיה-פולניה. הרכבת עצרה, ובשביל להחליף את הקטר, הקטר צריך לעבור קטר פולני לקחת את הרכבת לפולניה. כמו שאני יושב עם החבר שלי שם ברכבת, מכונסים, גם לא ידענו פולנית, האישו כולם פולנים, ישבנו בשקט. פתאום אני רואה ברציף, הולכת קבוצת נשים. התחלתי להסתכל מתוך סקרנות. ראיתי בין אנשים מאישה אחת שהיא מוכרה לי, לא הייתי בטוח, מוכרה לי. וכמו שאני חושב, לא רציתי לרדת מיד שהפולנים יראו שאני ולמה הם התחילו לספר ביניהם, לדבר שזה יהודיות וזה וזה. אז חיכיתי, ופתאום אני רואה בקבוצה הזאת, אני רואה את האמא שלי. אז אני מיד אמרתי לחבר שאני יורד מהרכבת, והוא נשאר, וירדתי, וניגשתי אליה, אמרתי אמא, והיא הסתובבה מופתעת וזה, חשבתי שהיא מתעלפת, ונפגשנו. אחר כך התחלנו לחשוב איך בכלל, מה עושים. הקבוצה שהיא הלכה איתם, הם נסעו בכלל לווינה. אז אני הייתי המחליט הגדול, אמרתי נשאר פה בתחנה וניקח רכבת לפראג. וכך היה, ונסענו איכשהו עם כרטיס, לא היה לי כרטיס, סידרתי הכל. ואני הייתי ב-15. והגענו, קנינו כרטיס לפראג, הגענו לפראג. פראג זו תחנה גדולה, ולא ידעתי מה עושים מעלה. אז ראיתי אחד שנראה כמו יהודי. אז שאלתי אותו, איך אני יכול להגיע, יהודים, איך מוצאים וזה, הוא אומר, שמע, בפראג יש מקום שיש שם ועדה של יהודים, יש שם, איך אומרים, יש שם מחוז של יהודים, באמת זה דרך אגב, על יד בפראג יש מקום השכונה היהודית של פראג. ואיכשהו לקחתי אוטובוס אוטובוס, זה היה אוטובוס והגענו איכשהו, כסף לא היה אז, הגענו לשכונה הזאת, אני והאמא שלי, ושם סידרו לנו מה לאכול ומקום לינה, וככה היינו איזה 4-5 ימים בפראג. ואחר כך הייתה עוד בעיה לעבור את הגבול לכיוון גרמניה, הכל איזה סיפור ארוך, ואיכשהו הגענו, היינו צריכים לגנוב את הגבול בין פולניה לצ'כיה וגרמניה, עברנו דרך יער וזה, ואיכשהו הגעתי, עברנו את הגבול והמשכנו לנסוע עד מינכן. ושם הגעתי כבר עם האמא שלי למקום שאני הייתי.
ושם נשארנו עד שהסתדרנו, וזהו, נשארנו יחד כבר כמה שנים טובות. זה סיפור עצוב וקצר. זהו.